91 ו-93.3 FM. הזדמנות שלא תחזור, בסקירה דיזיין, מחסלים מלאים, מערכות ישיבה, תוצרת איטליה, במחירים חסרי תקדים, ללא פערי תיווך, הישר מהיבואן לצרכן, שלם וכך, עד גמר המלאי, סקירה דיזיין, רוז'נסקי 18, ראשון לציון, חנייה חינם. מחפשים בריכה? מבצע מטורף בפירת האדום בילו, 20% הנחה על כל בריכות השחייה מהיבואן הרשמי איטקס, כן, 20% הנחה. רק בפירת האדום בילו ורק עד סוף השבוע הקרוב.